רבים פונים ושואלים מה המבט של ההלכה על מה שנקרא עילת הסבירות. מה סביר, מה לא סביר, איך ההלכה מתייחסת לעניין כזה. אז כדי להתייחס לנידון, נביא דוגמה אפשרית. שיושבים חבורת חכמי הבג"ץ, ומחליטים שלא סביר שחזון הנבואי של בנימין זאב הרצל, שמדינת ישראל תיראה כמו שנראית עכשיו, וסביר לחזור לדעה הקדומה, שמדינת ישראל צריכה להיות באוגנדה. שם בטח יהיה יותר דמוקרטיה ויותר שוויוניות, ואז הבג"ץ החליט שצריך לפנות את ארץ ישראל, מדינת ישראל, תל אביב תחילה מה שנקרא לאוגנדה. ככה הסבירות מחליטה הוועדה הזאת. אז כמובן שזה לא הגבולות גזרה המשפטיים שהתכוונו אליה, וזה חריגה. בעולם ההלכה יש גבולות משפטיים. אדם אחד יכול להחליט בנושא של כשרות, כולל אישה בענייני כשרות הבית. שני אנשים עדים, זה בכתובה, ענן סעדה. 3 זה כבר בית דין, שיכולים לעבר את החודש, או לקבוע בדיני ממונות, הלוואות וכו'. אפילו כנסות זה לא גבולות גזרה בימינו של 3. אם זה עיבור השנה זה 7, אם זה דין לנפשות זה 23, יציאה למלחמה זה 71, להתיר אדם לעשות 2 נשים לחרוג בחרם דרבנו ראשון צריך 100, והכלל ההלכתי שאין בית דין יכול לחרוג מעל למה שהוא יכול, יש לו גבולות גזרה. בית דין של 23 לא יכול להחליט שיוצאים למלחמה. ואפילו גזירה שבית דין גזר, בית דין שלא יותר גדול ממנו במניין ובחוכמה, לא יכול לחלוק עליו. וזה הרבה גזירות נשארות, אפילו שהן קדומות, והן נבעו מסיבות מסוימות, הן נשארות. אותו דבר, כמו שזה במשפט היהודי, צריך להבין שגם בית משפט מתוקן, מה שנקרא הכל שפיט, גם הבג"ץ עצמו הוא צריך להיות שפיט, צריך להיות גבולות גזרה, מה מותר לו, מה אסור לו, ובטח לא גחמות פוליטיות מצומצמות שקשורות לאנשים. שוב, אין פה משהו אישי נגד אדם כזה או אחר, אלא המערכת, המשפט בארץ היא בחיתוליה, מה שנקרא. ישות משפטית בהקמה שהיא דנה על פי תקדימים וכו'. אבל במבט הלאומי היהודי יש היררכיה מסודרת ב4,000 שנה, מה הגבולות גזרה, מה מותר ומה אסור לכל דמות שיפוטית. ושנוצרה מה שנקרא מוטציה משפטית שאין לה גבולות גזרה, והיא יכולה להגיד מה שהיא רוצה, באיזה נושא שהיא רוצה, בלי שום קשר לכלום, מתוך גחמה של סביר לי ככה ולא סביר לי ככה. זה לא שלטון מתוקן, לא בעיני ההלכה, וגם לא בעיני דמוקרטיה בריאה, גם במדינות אחרות. ורואים לזה דוגמה בפרשת שבוע, פרשת שופטים ושוטרים. שלמלך יש גם לא גבולות גזרה. הוא לא יכול להרבות לו נשים, הוא לא יכול להרבות לו סוסים. וגם הקדוש ברוך הוא כאילו הגביל את עצמו בגבולות גזרה מסוימים, שאם יש גזרה שהציבור לא עומד בה, כתוב צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא קיים. הקדוש ברוך הוא גוזר, צדיק מבטל. יש בגמרא הרבה דוגמאות שהקדוש ברוך הוא אומר ניצחוני בניי ניצחוני, ובית דין של מטה עושים ומכריחים את בית דין של מעלה, ובית דין של מעלה עושים מה שבית דין של מטה קבעו. אז אחת כמה הקדוש ברוך הוא והתורה מגבילים את עצמם בדברים מסוימים, אחר כמה צריך לייצר גבולות גזרה גם לגוף משפטי, או יועץ משפטי, או פקיד כזה או אחר. ואז השלטון המתוקן, אז שהראש טוב, אז גם הלב טוב, והידיים וכו' וכו'. אז בעזרת השם שיהיה כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה, עם סדר בכל התחומים, כולל בתחום המשפטי.